מחשבות טובות, כתבה ריקי זקן. בואו נראה עולם שמח, איש אל איש, שלום שולח, כיף אל כף, חיוך מותח, הטוב תמיד מנצח. בואו נראה אתכם צוחקים, אפילו אם אתם מרגישים עסוקים. בואו נהיה טובים וניתן דוגמה לאחרים, נראה לכולם שאפשר לחשוב מחשבות טובות על היום ועל מחר. להתחשב ולהיות מנומס ובקלות לוותר על כל כעס. נתרחק מגלים מתפרצים שמתפוצצים על הסלעים. נתרחק משמש חזקה או מזיקה. נמתין בסבלנות לשעה יותר שקטה. בואו נראה אתכם מחזיקים מעמד, אפילו אם שונתה התוכנית ברגע אחד. בואו תראו לכולם את השוני הגדול הקיים בין חיות לבני אדם. החיות הן טובות, אך הן לא צוחקות, וכל יום שלהן הוא אותו הדבר. להיות שונה זה מותר, לצמוח, להפעיל את המוח זה דבר נהדר. בואו נשמע אתכם אומרים, אולי קשה, אבל אפשר. המנצח הוא הסולח. בואו נראה אתכם סולחים, כי רק זו הדרך לצאת תמיד מנצחים. בואו נראה אתכם מרימים ראש ומחייכים. בואו ניתן דוגמה לאחרים, נראה לכולם שאפשר נחשוב מחשבות טובות מהיום ועד מחר.